של שמפון. אוקיי. ולהעביר אותו ככה, על כל עם הצדדים. האצבעות. כן, ולשים על כל הצדדים מים וזה ירד למטה. אני אגיד לך עוד משהו, אני גדלתי בישראל. בישראל מלמדים אותנו לפחד מערבים. אין מה לעשות. שרוצים להרוג אותנו. חס וחלילה. לא, ואת יודעת מה אני מתכוונת. נכון? זה גרוע לשמוע את זה ככה, אבל זה האמת. וזה הדדי, תאמיני לי, וזה ככה. ואנחנו גדלנו שהיהודים רוצים להרוג אותנו. זה ככה, מאמי, השנאה, כן. ועובדה, הנה, את נמצאת אצלי, ו80% מהאוכלוסייה שלי, הקליינטים, הם יהודים. ומתי את התחלת לבוא לפה? ב-83. וואו. וכדי שערבייה זה היה איזה אישו או משהו ש... לא, ממש לא. זה היה בהתחלה, קודם כל, המקצועיות שלה, וזה שהיא מאוד חביבה ונחמדה. כי כשהתחילו, היו כל מיני אינתיפאדות ותקופות של מתחים בין ערבים ויהודים. חשבתי שאני כן צריכה לתמוך באוכלוסייה הערבית בעיר שלי. אנשים עם אנשים מסתדרים. כשאין מנהיגים ואין פוליטיקה ואין זה, אנשים מסתדרים. ממש ככה. במיוחד נשים. אני רוצה להגיד לך שאם נשים היו מנהלות את העניינים, גם את הפוליטיקה, מזמן היינו כאן חיים בשלום עם כל האזור הזה.